על משכבי בלילות ביקשתי את שאהבה נפשי ביקשתי ולא מצאתי עקומנה בסובבה בעיר בשווקים וברחובות אבקשה את שאהבה נפשי ביקשתי ולא מצאתי מצאוני השומרים הסובבים בעיר את שאהבה נפשי ראיתם כמעט שעברתי מהם עד שמצאתי את שאהבה נפשי אחזתי ולא הרפנו עד שהביתי ולבית עמי ואל חדר הורתי השבעתי אתכם בנות ירושלים בצבאות או בעילות השדה אם תאירו ואם תעוררו את אהבה שתכפץ מזאת עולה מן המדבר כתמרות השן מקוטרת מור ולבונה מכל אבקת אוכל הנה מיטתו של שלמה 60 גיבורים סביב לה, מגיבורי ישראל, כולם אחוזי חרב, מלומדי מלחמה, איש חרבו על ירחו, מפחד בלילות, הפריון, עשה לו המלך שלמה, מעצי הלבנון, עמודיו עשה כסף, רפידתו זהב, מרכבו הגמל, תוכו צופה ומלות ירושלים, צנה ובנה בנות ציון, המלך שלמה בתרה, שיתר עלינו ביום חתונתו ויום שמחת ליבו.